ישראל, החדשות. שלום רב, השעה 4, כאן יהודית בר כהן, והנה החדשות. שב"כ וצה"ל חיסלו ברצועת עזה בכיר חמאס שהיה אחראי לפיגוע הכפול באוטובוסים בבאר שבע באוגוסט 2004, שבו נרצחו 16 אזרחים וכ100 נפצעו. כך פורסם לפני זמן קצר. המחבל נעצר, נשפט למאסר, שוחרר במסגרת עסקת שליט וגורש לרצועת עזה. במהלך המלחמה עסק בייצור והנחת מטענים לפגיעה בכוחותינו. ראש ממשלת פולין, דונלד טוסק, הודיע היום כי ארצו לא תצטרף למועצת השלום בראשות ארצות הברית, אך תמשיך לבחון את האפשרות בעתיד. לדבריו קיימים ספקות ברמה הלאומית בנוגע למבנה המועצה, ולכן בשלב זה פולין לא תיקח בה חלק. סגן נשיא ארצות הברית ג'יימס דיוויד ואנס הבהיר היום כי אם העם האיראני רוצה להפיל את המשטר, זו החלטה של העם האיראני בלבד. מה שאנחנו מתפקדים בו כרגע זה שלאיראן לא יהיה נשק גרעיני כלשונו. מוקדם יותר מזכיר המועצה העליונה לביטחון לאומי באיראן הודיע שכל מלחמה איתם לא תישאר מוגבלת לטווח גיאוגרפי או בין שני צדדים בלבד. בדברים שנשא בצעדת יום השנה למהפכה הדגיש כי יכולת הטילים של הרפובליקה האסלאמית אינה נתונות למשא ומתן. איגוד העובדים ברשות הפלסטינית פנה לארגון העבודה הבינלאומי בדרישה לפיצוי מישראל בהיקף של $9 מיליארד. זאת בעקבות יותר מ-220,000 עובדים שאיבדו את מקום עבודתם מאז 7 באוקטובר בגיבוי איגודים בינלאומיים. לטענת האיגוד מדובר בפגיעה מהותית בכלכלה הפלסטינית. נקבע מותן של 2 אנשים בשנות ה-50 לחייהן שאיבדו היום את הכרתן בבתי הזיקוק באשדוד. מותן של השניים נגרם ככל הנראה בעקבות התקלה בחליפות החמצן שלהן. מדובר על אותו מפעל שבו לפני 13 שנים נהרגו 2 עובדים נוספים משאיפת חומר מסוכן. אין חשש כרגע לדליפת חומרים מסוכנים ולא נשקפת סכנה לציבור. המשטרה חוקרת את האירוע. ועכשיו, לתחזית מזג האוויר. לקוחות כללית, אנחנו איתכם בכל מצב. לקוחות בתוכנית המושלם ליהנות ממכשיר אולטרסאונד ביתי להיריון המופעל מהסמארטפון ושולח נתונים לפי נוח מומחים בבלינסון ב350 שקלים בלבד. עוד יוזמה של הפועלים, פועלים פרו. מהיום יש לכם 4 יועצים פיננסיים שזמינים בשבילכם. בנק הפועלים. כפוף לתנאי השירות ולמאפייני הלקוח כמפורט באתר הבנק. היום חלה ירידה קלה במידות החום, בצפון הארץ צפוי גשם מקומי ובמרכז הארץ ייתכן גם כן גשם מקומי, ברובו קל. לקוחות כללית, אנחנו איתכם בכל מצב. בית מרקחת אונליין במשלוח חינם לכלל הלקוחות באתר כללית ובאפליקציה. עוד יוזמה של הפועלים, פותחים חשבון פרו ומקבלים מענק עד 1,550 שקלים. בנק הפועלים. כפוף לתנאי הבנק, לאישורו ולתקנון המבצע כמפורט באתר הבנק. את החדשות הביא לשידור סשה כהן, ועד כאן מחדר החדשות של גלי ישראל.